הרב בני לאו, שמואל ב', פרק י"ג. פרק י"ג מכניס אותנו בבת אחת לתוך ביתו של דוד, לתוך החצר, לתוך הארמון, אבל כמעט נטול קולו של דוד. דוד שאחרי החטא הוא דוד שאין בו רוח, אין בו כוח, האדמוני הפך להיות חיוור כל כך, ואנחנו מפקירים את השטח, את הוואקום הזה ימלאו בנים יצריים שממלאים את הארמון בתאוות, ביצרים, בחשקים, בקנאה. ככה מתנהלת עכשיו החוויה שאנחנו הולכים להיכנס לתוכה, קשה, אלימה. חלקה הראשון של החוויה, סיפור האונס של אמנון את תמר אחותו, חלקו השני הרצח שרוצח אבשלום את אחיו אמנון. שני דברים, שתי קנאות, שתי סנאות, הכל מתחיל בוואקום של מלך שמשתבלל בתוך חטאו, שאיבד את גובהו, איבד את כל כוח החיוניות שלו. הפרק מתחיל בויהי אחרי כן. ויהי אחרי כן לומר לנו באופן די פשוט, אנחנו עכשיו בשלב שאחרי, אחרי החטא. לאבשלום בן דוד, אחות יפה ושמה תמר, ויהווה אמנון בן דוד. ויצר לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו כבתולי, ויפלה בעיני אמנון לעשות לה מאומה. אנחנו מתחילים ישר ביצרים, אנחנו מתחילים בתיאור היופי, מתחילים ביצר, מתחילים בקנוניה. אמנון רוצה את תמר אחותו. מי שיספו במהלך הפרק יגלה 21 פעמים, 7 כפול 3, את כפולות המספר 7, סביב המילה אח ואחות. הטרגדיה הגדולה בתוך המשפחה, בתוך האחווה, בתוך המקום שצריך לתת הכי הרבה חוסן, הכי הרבה ביטחון, שמה מתרוקן הכל, שמה מתפוררת האחווה, שמה נוצר האונס והרצח, שהם שניהם דומים לאחד. כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה תאמר התורה על האונס. והנה זה קורה לנו כאן מול העיניים. אמנון אונס את תמר. אין לזה הרבה פרשנויות מקלות, אין הרבה ניסיונות ללמד זכות על אמנון, שלא כמו בסיפור דוד בפרק י' שכל מיני פרשנויות מעגליות מנסות לחפות על החטא הנורא. כאן שומעים את קולה של הנאנסת, כאן שומעים את הקנוניה של החבר, כאן שומעים את התאווה והיצר המתפרץ של הנסיך. הכל גלוי אל מול העין, לא צריך פה המון ועדות חקירה, יש לנו כאן הקלטת שמע ששומעים קול ועוד קול ועוד קול. נעקוב אחרי הקולות לאט לאט, אנחנו שומעים הכל. קודם כל יש לנו את החולה, ויצר לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו. אנחנו רואים את התמונה הראשונה של האח הבכור, הנסיך המוביל בבית דוד. אמנון אמור להיות זה שיורש את המלוכה. אין לו את זה, הוא כולו יצר, הוא כולו שבוי בתוך יצרו, הוא חולה בתוך יצרו בעבור תמר אחותו. מי תמר? מה אנחנו יודעים עליה? אנחנו יודעים שהיא אחות של אבשלום, אבל ממילא היינו חושבים גם אחות של תמר, כי כתוב תמר אחותו. יש המון פרשנויות שמנסות לקטלג מי בדיוק תמר אחות אבשלום, שהיא גם אחות של אמנון, אבל גם ולא בדיוק. המדרש לוקח אותנו למקומות מאוד מאוד מפתיעים, שתמר, כך אומר התלמוד במסכת סנהדרין, היא אשת יפת תואר. זאת אומרת, היא בת שנולדה ליפת תואר, מכיוון שאימא של אבשלום היא מאחה, בת תלמי מלך גשור. ככה סיפרו לנו בפרק ג', האישה הזאת, מאחה, בת תלמי מלך גשור, אנחנו רגילים לחשוב כמובן על נישואים פוליטיים. מלך גשור בצפון הארץ, אזור הארמיות, הוא עשה ברית שלום עם דוד, והוא מוסר את ביתו מאחה לידי דוד, עוד בחברון, ואבשלום הוא הבן שנולד כתוצאה מאותו זיווג. אבל כשאנחנו חושבים על אשת יפת תואר, זה לא ברית של שלום. אשת יפת תואר זה אומר שבזמן שדוד עורך מלחמה עם מלכי צפון, שם הוא רואה אשת יפת תואר, חושק בה, לוקח אותה בבעילה, כלומר הוא בא עליה,
בזמן המלחמה או בהפוגה שבתוך המלחמה, ואחרי שהוא בא עליה והיא הרתה, הוא לוקח אותה לביתו, נושא אותה לאישה, ושוב יש לנו פה איזה סיפור של ילד שנולד בתוך איזושהי תאווה. אפשרות אחרת לגמרי לומר שהיא בכלל נולדה, מאחה, ילדה את תמר אחות אבשלום, היא ילדה אותה עוד במציאות אחרת שהיא הייתה שם, היא בכלל לא ביתו של דוד, אולי היא בת אחרת. כל הדברים האלה מעלים חז"ל בתור סברות במסכת סנהדרין, תחת הכותרת שהיא הייתה בת יפת תואר. מה בעצם מנסים לומר לנו? לא מנסים להשפיל אותה, לא מנסים להוריד אותה בקומתה כבת מלך. מנסים לומר לנו משהו על מיקומה של תמר בתוך המרחב המשפחתי של הארמון. אם היא אכן בת אשת יפת תואר, ביתה של מאחה בתלמי מלך גשור, אז היא נחשבת לקומה שנייה. היא נחשבת לדרגת השפחות ולא לדרגת הגבירות. יש בה מעמד ירוד לעומת שאר המשפחה. האופציה הזאת מאוד הרגיזה את אחד מגדולי הפרשנים המדיניים שלנו, את האברבנאל. הוא אומר, לא יכול להיות. כך הוא כותב בפירושו לפרק שלנו. לא יכול להיות, הוא אומר. זה רחוק ממני. השכל לא יסבלהו. הוא אומר, אנחנו צריכים להתייחס אליה כאחת מן המשפחה. לא צריכים להתייחס אליה כשונה, כנחותה. אנחנו צריכים לראות אותה כבת שווה בין שווים. מה הוביל? מה הייתה הסיבה שהולידה את הפרשנות הכל כך מוזרה הזאת? נורא מעניין. בזמן האונס, כשאמנון מתנפל על תמר אחותו, אז שם היא אומרת לו את המשפט המאוד מאוד פשוט, היא אומרת לו, תדבר נא אל המלך, כי לא ימנעני ממכה. כך בפסוק י' ג', דבר נא אל המלך, כי לא ימנעני? אם אני אחותך, איך המלך לא ימנעני? אם אנחנו אח ואחות ביולוגים לכל דבר, בוודאי שהמלך ימנע אותי ממך. ולכן הולדה הפרשנות שאומרת, הוא לא ימנע כי אני באמת לא אסורה לך. אני לא אחותך מרחם, אני לא אחותך ביולוגית, אני סוג של מאומצת בביתו של המלך, ולכן אם אתה כל כך תאב בי, המלך יתיר לך. זאת הפרשנות שהולכת בעקבות חז"ל. אברבנאל מסרב לקחת את הפרשנות הזו, ולשפתו, לפרשנותו, המילים האלה שלא ימנעני ממכה, אומרת תמר לאמנון, היא אומרת את זה רק כדי לדחות אותו בקש. היא מבקשת פשוט תנחומים של הבל. היא מבקשת למתוח, למשוך, למרוח, מנסה לדחות את השעה שהיצר שלו קצת יצטנן. כך או כך, אנחנו נכנסים לסיפור, סיפור האונס הגדול, סיפור האלימות אולי הקשה מכל של פרקי התנ״ך, שיש בו גם את האונס ואחר כך גם את הרצח, ולא באנו ללמד זכות. אמנון בעזרת רעהו, בעזרת איזה איש מתוחכם שנקרא יונדב בן שמעה, שהוא קרוב משפחתו של דוד, מה עושה את המניפולציה שמזמין את תמר לעצם לתוך הבור שהיא קורה. איך הוא עושה את זה? היא תבוא להכין לו לחם, אומר יונדב לאמנון. תקרא לה. תבונה לעברני לחם, אני חולה, היא תעשה לי לחם, עשתה לעיני את הבריאה, למען אשר אראה ואכלתי מידה. יש פה משהו מאוד אינטימי, אבל עדיין בגבולות האינטימיות הסבירה אולי אפשר לומר, אני כל כך רוצה, אני מתגעגע אליה, מי יפנק אותי, מי ייתן לי לחם, הנה תמר תיתן לי. כשמגיע הרגע האמיתי, כשהוא עושה את ההצגה, תבונה תמר אחותי ותלבב לעיניי, הוא לא אומר תברני לחם, הוא אומר תלבב לעיניי שתי לביבות ועברי מידה. פתאום הלחם הופך להיות ללביבה, והאוזניים שלנו שומעות היטב היטב את הפסוק משיר השירים, לבבתיני אחותי קלה, לבבתיני באחת מעינייך. וואו, הפסוק הזה פתאום מקבל איזה גובה שאומר, אני כולי בתוך ההתלבבות הזאת, אני בתוך הלביבות שאת מכינה לי, ואני רק רואה אותך לשה ולשה, ונפשי יוצאת ללוש אותך. יש פה את הראייה ממש הכי אלימה של איש שרואה אישה, אבל הוא לא רואה אישה, הוא רואה בשר, הוא רוצה ללוש אותה, הוא רוצה לטרוף אותה, וכשהיא כבר מגיעה אליו, אז הוא תופס אותה, כמו חיית טרף. בואי שכבי עמי אחותי.
והיא משתדלת, היא משתדלת בכל כוחה, היא משתדלת לומר לו, זה לא טוב לך, וזה לא טוב לי, וזה לא טוב לישראל, זה לא טוב לכלום. היא מנסה לעצור את החיה מן הטרף, אין לה סיכוי. כשהחיה נמצאת בתוך הטרף שלה, איש לא יצילנה מידה. ההיגיון הצרוף שמשמיעה תמר, אין לו סיכוי לעבור מסך, את מסך הטרף של אמנון. ואכן הוא לוקח ועושה את מה שהוא עושה, הוא לוקח אותה ומענה אותה ושוכב אותה. ומיד בין פסוק י' ת' ו', אנחנו מגיעים אל הפסוק המצמרר, וישנאה אמנון שנאה גדולה מאוד, כי גדולה השנאה אשר שנאה מאהבה אשר אהבה. ויאמר לאמנון, קומי לכי. אנחנו כל כך מכירים את זה. אנחנו היום כל כך חשופים אל הקולות האלה, שכשהחיה גומרת לטרוף, היא זורקת בבוז את הנבלת הטרף. אין לה כבר מה לעשות עם החתיכת כלום הזה. מבחינת אמנון, בשנייה שהוא גמר לטרוף וללעוס את בשרה של תמר, הוא מסתכל עליה והוא מרגיש את השנאה הגדולה. זה לא איסורי מצפון, זה לא פתאום איזה תחושת חטא, אלא פתאום היא החטא עצמו. היא, עצם היותה, עצם קיומה, עצם ההחפצה שלה, נוכחותה בעיניו, היא סמל החטא שלו. והוא זורק אותה בשנאה כי הוא שונא את עצמו. יש פה איזה משהו כל כך, כל כך נורא של השנאה שמתלבשת על האיש התאב הזה. תמר היא הסמל, והוא עושה לה את המעשה הבא, הנבלה הבא, כשהוא אומר לה, קומי לכי. התורה דורשת שגם אם כבר הגעת לדרדור הנורא ואנסת, יש עוד סיכוי אחד לצלם אנוש קטן קטן שאתה מסוגל לעשות, זה לקחת את האישה שאנסת ותהיה לך לאישה, לא בגלל שיש שם אהבה גדולה בבית, אלא לפחות תהיה הגנה, כי הרי איש בחברה המקראית לא ייקח אישה שנאנסה וייתן לה את מה שמגיע לה, את קורת הגג, את הביטחון, את החוסן, את העוצמה, כלום. אז לפחות איש מנובל, את הדבר הקטן הזה אתה יכול לעשות ולשאת אותה לאישה, אבל לא איש כאמנון. החיית טרף הזאת מזורק אותה, עלובה מביתו, הוא לוקח אותה, נועל את הדלת אחריו, זה כל כך נורא. היא לובשת כתונת פסים שזה בגד הבתולות, והיא קורעת את הבגד, היא שמה אפר על ראשה, והיא בעצם יוצאת לעולם ואומרת, נאנסתי, אינני בתולה עוד. ואבשלום סוגר אותה שוב בבית, הוא סוגר אותה, אומר, אחרישי, אחיכו. למה הוא אומר אחרישי אחיכו? מה רוצה אבשלום אח שלה? אנחנו יודעים, אבשלום לא יושב בשקט, אבל אבשלום מתכנן. אבשלום לא רוצה לבנות כאן עכשיו איזשהו מעשה של קנאות יצרית אימפולסיבית, כי אבשלום בשונה מאמנון כן קרוץ מחומרי מלך. איך אני בודק חומרים של מלך? אני בודק את יכולת הספירה. הוא סופר עד 10 או לא סופר עד 10. אבשלום, שהוא אלים ואכזרי, בוודאי לא פחות מאמנון, הוא קר מזג. יש בו את היכולת להתאפק. הוא סוגר את תמר בביתה, ואז בתכנון כל כך רדיקלי, הוא מייצר את התהליך שיוביל את אמנון אל קברו. אנחנו בקוצר הזמן לא נכנסים עכשיו ממש אל המזימה המופלאה, צריך לומר, איך מייצר אבשלום בברכת דוד על אפו ועל חמתו, מייצר את קברו של אמנון, אבל הוא מייצר את הקבר הזה ומוביל את אמנון עד למוות. אחרי מות אמנון אנחנו מגיעים רק לסיום. הסיום הוא כזה, אמנון כבר מת, נקמת דמה של תמר, צריך לומר, נוקם. ואז אבשלום בורח. אבשלום בורח, נושא את עצמו אל בית סבו, אל בית תלמי בגשור, רחוק רחוק מן הבית. ואז מסיים הפרק בתמונה שכל כך מרתקת אותנו. המלך שומע שאבשלום בורח, והמלך שומע שאמנון נרצח. ואז אומר לנו הכתוב, ותחל דוד המלך, כאילו חסרה המילה נפש, ותחל דוד המלך לצאת אל אבשלום, כי ניחם על אמנון, כי מת. דוד כאן עומד במבחן ההורות, ילד אחד שלו הוא אונס את אחותו, וילד אחד שלו רוצח את אחיו,
ודוד מתאבל. דוד מתאבל ימים רבים. הוא בהתחלה מתאבל כשהוא שומע את השמועה. הוא שומע את השמועה על המוות והוא מתאבל. וכשאבשלום בורח, אז הוא מתאבל על בנו כל הימים. מכיוון שאבלות על מת, על אמנון, יש לה קץ, יש לה תכלה. בדרך העולם, המת משתכח מן הלב. על אבשלום, אבשלום חי. על אמנון הוא ניחם. על אבשלום הוא לא ניחם, כי אבשלום נמצא במקום על פני האדמה, ולכן נפש דוד, שיודע שאבשלום הוא רוצח, אף על פי כן נפשו קשורה בנפשו.